לילה טוב מאוד, אחיות ואחים יקרים. או, החורף הגיע, והימים הולכים ומתבהרים משום מה, לילות טובים יותר, ברוך השם, איזה כיף. אוקיי, יש לנו תוכנית מאוד מיוחדת הערב, אפילו טובה מאוד, מאוד נשתדל. תהיה איתנו כאן שחקנית, מגישה, יוצרת, יזמית וכוכבת על מיכל ינאי. עדי זינגר תהיה איתנו עם כל מה שחם ברשת, ואנחנו אמרנו שמתחמם, אז יהיו פה עוד הפתעות, תאמינו לי, שווה להצטער פה איתנו. בלי נדר, יהיה טוב מאוד. איזה דברים טובים קרו בעולמנו היום? בואו נראה. לא רק נשיא חדש בבית הלבן, אלא גם שני דיירים נוספים, צ'מפ ומייג'ור. כן, שני הכלבים למשפחת ביידן. זה נקרא בית הכלב לבן, שימו לב לכותרת הזו. חבר'ה, אני אומר, תרגישו בבית, כן, כלב לבונים, רק לא ללכלך את הקירות, כן, ממש עכשיו צבעו את הבית בלבן, זה לא הזמן. עכשיו תראו איזה כלבים, זה לא כלבים קטנים, תראו איזה כלבים גדולים כאלה, נכון? לא צ'יוואו אותו שיצו, שאתה קונה ב-3,000 יורו חתך, והוא עף לך מארנק ברוח, זה לא כלב חד פעמי כזה שאתה דורך עליו, הוא הלך כפות. אני לא הייתי עולה על הדשא בבית הלבן ככה עם הכלבים האלה, גם אם הם קשורים אגב, לך תדע מה הם עשו שם. בשביל כלבים כאלה אתה לא צריך שקית, אתה צריך ביובית. אוקיי, לכלבים שלום בינתיים. ואם כבר מיסטר ביידן, אם אתה ככה בקטע של חיות, אולי תאמץ עוד כמה כדי לחזק את הקשרים עם מדינות העולם. נניח לכבוד חידוש המסע ומתן עם איראן, אולי חתול פרסי, או כדי לחמם את היחסים עם הסינים, אולי עטלף. יש להם גם את הכלב המקומט הזה, שרפי, זה כאילו עטלף בלי הכנפיים. אפשר גם את זה לגהץ. או פנגולין? אוקיי, זה לא העונה עכשיו, נכון? וכדי להסתדר עם הדנים, אולי חורפן, אה? זה גם יכול להיות. זה עכשיו חיה במצוקה, צריך לעזור לה. ואולי אם אנחנו כבר בארץ, אתה רוצה לבוא אלינו, אז ברחש, אה? ברחש יש רק אצלנו. שמתם לב איזה גודל הם נהיו בזמן האחרון? ממש אנופלס כאלה. וכל מי שחושב שאני חופר עכשיו, תדעו שיש לזה סיבה, כי בארכיאולוגיה עושים כסף, שימו לב לזה. נחשף כד חרס קטן ובו 4 מטבעות, זהב. בני 1,000 שנה, זה לא נורמלי, התגלית הזאת נמצאת עכשיו תוך כדי חפירות מצאו את זה, בבניית המעלית להנגשת הכותל. החוקרים משערים שזו הייתה מין קופת חיסכון קדומה, אמיתי. נראה לי שהם לקחו ככה קצת בהגזמה את הקטע הזה של חיסכון לטווח ארוך, נכון? תראו את כד החרס הזה. איזה מטבעות היו שם. אבל הכד עצמו, תראו, זה כזה אלגנטי, אותנטי, ממש אסתטי כזה. אני לא מבין איך האנושות הגיע לעצב קופות בצורה הזו, של מי היה הרעיון המוזר והלא כשר הזה. זו חזירות, זו קופת שקצים. החוקרים אגב עוד לא יודעים של מי הייתה הקופה, כאילו, לא שהם התכוונו להחזיר, אבל באמת מעניין מי חסך את כל הכסף הזה ולמה? האם לדירה חדשה בהר ציון, אולי פרוטקשן לסולטן, או שאולי בעצם זה טרי זוזי מאבא לחד גדיה, אתה מפוטר. אוקיי, סחתן לחבר'ה הטובים מהכותל, וגם אתם צדיקים, אם מגיעים לכותל, שימו לב לצדיקים האמיתיים שיושבים שם ומחכים לתרומה, תפתחו את הלב, הם משלנו. ואם כבר זהבנו כבוד לילדים הכי מתוקים בעולם, הג'ינג'ים! לרגל יום הג'ינג'ים הבינלאומי, שמתרגש עלינו לטובה, השיקו בקיבוץ יוטבתה גלידת גזר. וואו, תראו את הילד המתוק הזה, איך לא דיברנו איתו, אני חייב אותו לסוף שבוע. על הספק הזה שישב מה חבר'ה. אני מת על ג'ינג'ים, דבר ראשון זה אחלה סדרת ספרים, ודבר שני זה עוזר לנו לזכור שמות. ג'ינג'י, בוינה. אני בכלל מאוד בעד לייצר גלידות לפי סוגי אנשים, למשל גלידת פצפוצי שוקולד לאנשים מנומשים, גלידת ורוד בזוקה לביישנים, גלידת סלרי למרירים, וגלידת קובה חבוסטה סתם לאנשים רעבים. יש גם גלידת חינם לתסריטאים. יופי, יופי, מה חזרת? כן? תפטרו אותה שוב. אי אפשר, זה בומרנג. ותראו איזה יופי, יוזמה נוספת לתמיכה וסיוע לקשישים בתקופת הקורונה. והפעם אלה הדוברי הרוסית והיידיש שאנחנו מנסים לבוא לקראתם. ועל זה אני אומר שקוייך, שזה כאילו חצי ביידיש, כאילו הקוייך עם המבטא, זה מצלצל ככה, יידישאי. ואולי עדיף שנדבר על מישהו, עם מישהו שמבין, למשל ארז קרלנשטיין, שזה שם מיוחד בפני עצמו. מנהל עמותת לחיות בכבוד, ואיתך נמצאת גם דרורה כהן, נכון? היא נמצאת, כן, היא שם, וגם, שמתנדבת בעמותה, וגם דוד בקייב, אני אגיד את כל השמות, ואז אנחנו נעשה, כאילו, נחליף צדדים ונראה אם אני זוכר. שלום לכם, כולכם, איזה כיף שאתם פה איתנו. שלום, שלום. שלום, שלום. שלום וברכה. משהו ביידיש? ווס מאכסטם את זיבדיר?
אלס אין אורדינונג. אלס ברוך השם בסדר, מוסמך סטיל. אלס גוט, אלס גוט. אלס גוט, דנקשן, זה כבר שפה אחרת התפלחה לי פה, נכון? מאיפה באה היוזמה הזאת ככה לדבר ולשוחח עם אנשים, בעיקר ברוסית ויידיש אתם עושים את זה, נכון? נכון. אנחנו לחיות בכבוד שהרבה שנים מחלקים למאוכל לבתים ולמקומות שהניצולי שואה והקשישים יושבים לבד בבית עכשיו בקורונה, אז הגענו למסקנה שרק אוכל זה לא מספיק, צריך לעודד אותם, לשוחח איתם, לדבר איתם. אז הנה ישבנו את דוד איתנו ודברת רורה איתנו, שמדברים ברוסית. אנחנו יודעים שבעברית אנחנו נוהגים שיש מסיכין בשעת הסעודה, איזה דבר תורה, איזה משהו כזה, נכון? אז זה באמת יוזמה ברוכה. ודוד, ספר לנו, כל הקלסרים מאחוריך זה במילוני אבן שושן ליידיש ורוסית? מה יש שם? כן, זה כל האנשים שצריכים את העזרה שלנו. איזה יופי, ספר לי סיפור מרגש על שיחה ככה שפתחה את הלב. והתרגשת בה במיוחד? אני עצמי גם מדבר כמעט כל היום, מהבוקר, הארץ יודע, אני סיפרתי לו, מהבוקר עד ערב אני מקבל את השיחות מהקשישים שלנו, ומה שהבנו זה מאוד חשוב להם, לא לקבל רק אוכל, מאוד חשוב להם את השיחה, לדבר איתם, לדעת שהם חשובים מאוד, שאף אחד לא שוכח אותם, ואנחנו מדברים על החיים, על הבעיות שלהם, אבל... תן לי איזה משפט. אין להם בעיות כמעט, אין להם בעיות כמעט. ברוך השם, ברוך השם. תן לנו משפט פתיחה ככה ברוסית, אני אדמה... אני בצד השני של הקו, דבר איתי. Добрый день, Людмила. Как вы поживаете? Как ваше настроение? Спасибо, хорошо. Вопа лебриоска стояла, лули, лули стояла. זהו, עד כאן. אבל תשמע, החיוך שלך זה בטח ממיס אותם, אני בטוח שזה עושה להם טוב על הלב. כבוד הרב ודרורה, משהו ככה שאתם זוכרים, איזו שיחה מיוחדת? לסיום? אני רוצה לשתף אתכם ולספר לכם, אנחנו מביאים אוכל לניצולי שואה, ויש הרבה הרבה ביניהם דוברי יידיש, מההורים שלהם, שהם זוכרים את השפה ולא יודעים בעברית, אין להם מי לדבר, אנחנו גם דורשים בשלומם, גם דואגים למחסורם, חוץ מהאוכל. הם צריכים אוזן קשבת. בגלל זה לעמותה שלכם קוראים אוזן קשבת, שאתם עושים דברים מדהימים, ואני מצטער, זמננו קצר, כבוד הרב, מילה אחרונה, רק אנחנו נעלה אתכם גם בהזדמנות אחרת, כדי שנדבר עוד בשפות אחרות. אנחנו פונים לכולם, לכל דוברי היידיש והרוסית, להצטרף אלינו, להיכנס לאתר, לבוא להירשם, ובאמת יחד חגילי להצטרף פעם, לראות עניינים מקרוב, לבוא לחלוקה, ולהכיר את החבר מקרוב, את הניצולי שואה בבתים, האלה שמסתגרים, וכל מי שיבוא ויעזור לא, לנו... לא נשכח אותם, וכולם מוזמנים להתנדב. תודה רבה לארז, ותודה לדרורה ולדוד. תמשיכו לעשות עבודת קודש, תודה רבה. גם לעמותת אוזן קשבת ולעמותת לחיות בכבוד. דס ודניה. ועכשיו אני שמח להזמין לכאן חברה אישית שלי, היא שחקנית, מגישה, יוצרת, יזמית, היא גם השיקה לו מזמן אפליקציה שתכף נדבר עליה, קבלו את מיכל ינוי! ים, כל מה שאמרתי, שלום. שלום, געגעתי אז באתי. איזה כיף. תשמעי, כל מה שאמרתי זה רק מעט מכל הדברים שאת עושה, באמת. ועכשיו כאילו קורונה, אז מה, עוצרים, מה עושים? אני בכמה כובעים, אז זה נורא תלוי. זאת אומרת, כובע השחקנית שלי הלך, מה שנקרא, למזווה, לנוח, עד שתחלוף המגפה, זה נהיה באמת מקצוע וירטואלי. מצד שני, זה העיר לי את כובע היזמית והיוצרת ולעשות דברים. וכל הזמן אני עוברת מפרויקטים לפרויקטים וממציאה דברים. יש לו נחה. דברים, כן, זה כזה חלק תמיד הייתי כזאת. נכון, אני יודע. אני זוכר שאנחנו היינו ישנים בשקי שינה בטיולים של המוצא ילדים. אני הייתי בטלפונים, כן, מה עושים? מי לחבר למה? מה עושים? למי? איפה? לאן רצים? לאן הזה? והנה עכשיו, מצאת גם דרך ככה לצאת מהקופסה. מאיפה בכלל בא הרעיון של אפליקציה?
של מדיטציה. חוץ מזה שזה מתחרס, כאילו. אז זה נקראת מיי מדי. מיי מדי, כמובן. המדיטציה שלי, בקיצור. וזה התחיל בכלל מהתקף חרדה של הבעל שלי, בטיסה חזרה מבנקוק לתל אביב. אני אקצר לך את כל הסיפור. הוא לא הבין מה קרה לו, חזר לארץ, היה בטוח שיש לו התקף לב, וגילה שזה היה התקף חרדה, והתחיל לחפש כל מיני פתרונות. ואחד הדברים שהוא קרה זה שמדיטציות מפחיתות חרדה. ואז הוא התחיל לתרגל עם איזו אפליקציה אמריקאית, אחרי זה כמה שבועות בו אומר לי, תקשיבי, זה משנה חיים. ואני זוכרת, אני מסתכלת ואני אומרת, טוב, הבן אדם התפלפ, כאילו עוד שנייה הוא מחבק עצים ונוסע להודו, לא התחברתי לזה בכלום. לא, הוא עשה לי פליי, והוא אומר לי נשום, ואני הכי עם שתי רגליים על הקרקע, ואתה יודע, לא. אז איך בכל זאת? ואז הילדים התחילו להקשיב, ואמרו לי פתאום, אנחנו רוצים בעברית, תקליטי, ואני, מה אם התקליטי? ואז אני מקצרת, באמת הגיע, אני קוראת לזה, הלילה משנה החיים, שבו אמרתי להם, בסדר, אני אקשיב לאיזה 2-3 מדיטציות. אנחנו רואים גם ברקע קצת כן, זה האפליקציה. כן, מהממשק, שיש אני, שם הכל, נכון? נכון, יש לך, רגע, אני אגיע לזה. נגיע, בקיצור, כן. אמרתי להם, אני אקליט לכם, ואז התיישבתי והתחלתי לקרוא מחקרים מטורפים. הנה, אנחנו שומעים קצת. התחלתי לקרוא מחקרים שהם טרום קורונה עוד, תחשוב. על כמה ישראלים בלחץ, כמה אנחנו לא בריכוז, כמה אנחנו, החרדה מנהלת אותנו וההתנהלות הרגשית מנהלת אותנו, זה מצד אחד. מצד שני, מצאתי 141 סיבות למה להתרגל מדיטציה, שהיא עוזרת בריכוז, בקשב וריכוז, גם הרבה לילדים, היא עוזרת במיקוד, היא מורידה לחץ וחרדה, היא מעלה שמחה, היא משפרת את איכות החיים כמעט בהכל. ואז מהון להון להון. פתאום נהיה. נהייתה אפליקציה. הקלטת את עצמך, זה עד בקולך. עשיתי הכל, נכון? קראתי מלא מחקרים, וישבתי וכתבתי שנתיים של עבודה קשוחה, ובסוף נולדה לפני שנה בדיוק. עכשיו ממש שנה אפליקציה. 60,000 משתמשים? כן, הורדות? זה המון. זה פסיכי. זה הפתיע גם אותי, אין ספק שלזה הקורונה מאוד עזרה. אני ראיתי תגובות של אנשים שכתבו, גם חלקם באופן אישי הגניבו כן. לי, אנשים שממש כותבים מכל המגזרים, מכל קצווי הקשת, שזה מרגיע אותם, שהם לא מסוגלים בלי זה, כן, שזה שינה את חייהם. זה מאוד מרגיש. מכך הרעיון בטיסה נהיה הדבר הזה. יכול להיות, אגב, שגם קצת העובדה שאת לומדת יהדות, אפילו יש לי מזל שזה גם ביחד, אנחנו עושים את זה לפעמים. יש לזה איזה קשר? ללא ספק. משני מקומות, אגב, אני רואה את הקשר. ממקום אחד שאני קוראת לו להיות בנתינה ולהיות הצינור, כי אני באמת לפעמים קוראת את ההודעות האלה, ואני אומרת, לא מבינה איך כל הדבר הזה קשור עליי ואיך בסוף הגעתי לזה. וזה גם מאוד יפה, כי מתחברים לזה אנשים שהם לא רוחניקים, הם לא מחבקי עצים, כי זה באמת רק קטעי אודיו של כמה דקות. זה פשוט מקייל אותך. אז נעשה. בואו נעמם טיפה את האורות, נשמע את הקול הקסום, וננסה לקחת, להשתתף בניסוי, כמו שאומרים. היי, תודה שהצטרפתם אליי. שנה חדשה מתחילה. זה של ראש השנה. זה לראש השנה. כל מה שקורה מסביב, זו הזדמנות לעצור רגע, להודות על מה שיש, ולאחל לעצמנו איחולים טובים לשנה הבאה. מקווה שאתם יושבים במקום נוח. אם אתם יושבים, הניחו ידיים על הברכיים. תצטרפו אלינו. אם אתם שוכבים, הניחו ידיים. יחשבו שזה כמו אברי. כן, בדיוק. התאבלות. אוקיי, אתם רוצים להמשיך? כדאי לכם? זה אנשים מכורים לדבר הזה, וזה שווה, זה שווה. כן. אז התחלתי להגיד לך שמצד אחד, התחושה של הצינור ותחושת הנתינה, וזה שאני מצליחה לעזור לכל כך הרבה אנשים, זה מאוד מרגש. ומצד שני, משהו בלימוד, סידר לי את הראש, באמת, בסדרי עדיפויות, זה לימד אותי שפה אחרת, שפה של פרופורציות, שפה של, אתה יודע, זאת עבודה מתמדת. כל יום להיזכר מחדש, מה חשוב, מה לא, על מה צריך לשים תשומת לב. זה עוזר לי במשפחתיות שלי, ביחסים עם הילדים, עם בעלי, בעבודה. זה מזכך, מזכך אותנו. זה בעיקר מחזיר אותנו למה שהיינו פעם, לפני הרעשים של המסכים והתקשורת והחדשות והאומס. כן, אתה יודע, אומרים על תינוק שהוא נולד מיינדפולנס. תחשוב, ילד, תינוק, בן 3 חודשים שוכב על הגב בהריסה ויש לו מובייל למעלה. הוא מאושר. זה מה שנקרא להיות בנוכחות כאן ועכשיו. ואין, אנחנו לא בנוכחות. אתה יודע, המוח חושב ביום 50,000 מחשבות. אנחנו כל הזמן, מה היה, מה עשיתי, מה יהיה, מה יקרה, למה לא אמרתי ככה? תינוק, אגב. זה מקייל אותך.
תינוק, אבל זה אותיות תיקון. הוא נולד בשביל לתקן, ומה שהוא מסתכל למובייל, הוא מסתכל מעל, אם נשאל אותו, מסתכל הרבה יותר גבוה, הוא רואה את האמת שם. תראי, יש לנו כמה הפתעות. כן. אחת מהן, בואו נראה רגע את מיכל, זה חובה פשוט. את מיכל בילדותה, התחלת בגיל מאוד צעיר, כבר בגיל 11 בפסטיבלים, עשית כל כך הרבה דברים, בואו נראה את זה רגע, זה פשוט קסום. מי יודע מהו חוק לימוד חובה? כן? בחוק לימוד חובה יש סעיף המחייב את ההורים... לרשום בזמן. כן? מי שעובר על החוק, מסתכן בעונשים הקבועים בחוק. מי שלא נרשם בזמן... עכשיו באים לשיעור? איחרתי לאוטובוס. את יודעת שאני גר רחוק. כן, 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 וואו, זה... זה היה פרסומת להרשמה לגני 8.5. וואו. כן, בול 40 שנה. וראית קדימה, כאילו? אני יודע שבהתחלה היה כזה חששות מלעבור עוד איש, לא נצליח, בגיל מאוד צעיר, נסעת לבד גם עם אותו נוסעים. תראה, ההורים שלי חינכו אותי, ואולי זה באמת מזל שזה עוד עבודה, כמו כל דבר אחר. אז כאילו, אתה יודע, באמת, אני חושבת שתמיד הייתי עם שתי רגליים על הקרקע, ו... ונורא נהניתי, באמת, רוב השנים. אני יודע. היה לי מזל גדול לעבוד עם אנשים טובים. באמת, רוב, כמעט כל הזמן. 40 שנה לפסטיגל. כן. את כמעט היית בהתחלה שם, הייתי... מה, עשינו ביחד ל-96 לדעתי, נכון? ואת בטח לפני זה גם? עשיתי 93 גם. וואו, וואו, וואו. כן, טרף. 40 שנה, את בחלק מהפקת הענק הזאת. כן, זאת הפקה שהיא הפקה מצולמת מראש. החליטו לא לוותר על חנוכה גם השנה. ואני חייבת להגיד שבהתחלה קצת הייתי סקפטית, שלא, אוקיי, מה, אפשר, מה, יצלמו מופע וישדרו, אבל הם עשו משהו מגניב. הם בנו, לקחו, יש פלטפורמה ליוני בלוך, לא יודעת אם מכירים אותה, שבעצם אתה כל הזמן בוחר את הסוף. אז יש מלא מלא עלילות, וכל הזמן הילדים בוחרים איך הסוף משתנה. הילדים מתחברים לזה, זה ממש מתאים את, הילד ואת עצמם לילד. כן, זה 40 יום של פעילות. ובסוף יש גם מופע גדול, מלא מלא דברים, וכל הכוכבים... קיצור, הילדים כבר שם, אני יודע את זה מניסיון. יש לנו הפתעה קטנה, נמצאת איתנו מישהי על הקו, אני לא יכול לגלות מי היא, את תנסת, זה מישהי שמכירה אותך היטב, מהעבר. שלום, לילה טוב מאוד, לכל הבא. שלום, שלום וברכה. חלי, ילדה קטנה שלי, את זוכרת אותי. מיכלי... את זוכרת אותי? מיכלי חמודה שלי, את זוכרת אותי חמודה. שאת שומעת, כן? נכון? כן. מיכלי, את זוכרת אותי חמודה? זוכרת. כנר על הגג, אומר לך... מי זה מרים? מי? או! מרים! מרים! איתנו, מרים זוהר על הקו. וואו! כמה שאני אוהבת אותך. יואו. השחקנית האגדית, מרים זוהר. שלום, אהובה! או! השלומך, ילדה שלי. יור, בסדר, איזה כיף לשמוע אותך. כמה יור, זמן נפגשתם? אבל היית מכירה את הקול שלי? ברור. ברור, מרים. הייתי פעם האחרונה שנפגשנו, לדעתי, היה ביום הולדת שחגגנו לך, נכון? נכון, נכון. וואו, וכבר עברו גם מאז כמה שנים. יום הולדת ויום הולדת, ואני אסכה, מה לעשות? מרים, ספרי לנו משהו ככה על מיכל, על הדברים הטובים שהיא עשתה, על הנוכחות שלה בהפקות, בדברים שעשיתם יחד. קודם כל, היא הייתה כל כך מתוקה, שאי אפשר לשכוח את זה. את היתר אני לא זוכרת. עברו כמה שנים, עברו 35 שנה לדעתי. וואו, היית בת... כנר על הגג, היית בת כמה? כנר על הגג, לא, קצת... הייתי בת 11? 11, 11. תעשה חשבון, אני לא טובה בזה. כן, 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 11. 11.5, וואו. אני לא יודעת, בת כמה היית אז? בת 11, איך היא התנהגה? איך היא הייתה? היה לה דרך ארץ? היא הייתה מנומסת ומתוקה כמו היום? אני יודעת שהייתה מתה מאוד. יואו. היא כל כך אהבת. ואני ממשיכה לאהוב אותה. איזה יופי. מרים היקרה, תודה רבה. שתיפגשו במהרה. זה כמודה שלי. נשיקות, תשמרי על עצמך. תודה מרים, שתשמרי על עצמך. נשיקות. תודה.
ביי. היא שיחקה את אמא שלי בכנר על הגג, ואתה יודע, באמת הייתי ילדה שחקנית כזאת, מגיעה לבד, חוזרת לבד, והיא תמיד דאגה ותמיד שמרה, ונשארנו באמת בקשר לאורך כל השנים, אתה יודע. מדהים. והיא אישה מדהימה, מדהימה ושחקנית, שאין דברים כאלה. נכון, זכתה בהרבה פרסים. נכון. באמת אילוי. בדקנו מה היית, אם לא היית שחקנית, יזמית, זמרת. בוא נראה מה יצא. אני דווקא חושבת שהייתי בלשית. בלשית? כן. חשבתי שרפואה אלטרנטיבית, ביררנו, חקרנו. חושבת שהייתי בלשית. בלשית? כן. אוקיי, בלשית אלטרנטיבית אבל. ברור. איזה שאלה. וואו, תודה לתומר פיפקו היקר שעושה לנו את הדברים המקסימים האלה. תשלח לי את זה, זה מהמם. בוודאי, זה בסטורי, נתייג. וואו. וואי, מיכל, כל כך הרבה דברים יש לי לדבר איתך. מה, כבר נגמר? כן, אנחנו כבר פה איזה 10-11 פלוס. מה? 12-13 דקות אפילו. זה, כן, נכון, אבל אנחנו נמשיך בדרך, באוטו. Yes. תצטרפו אלינו. הוא הביא אותי טרמפ לפה, זה היה מאוד... אני עושה פה הכל, גם מפארטי. וואי, מיכל, תודה, תודה, וואו, אפליקציה, פסטיגל. אפליקציה זה ממש נוגע במלא אנשים. כדאי להיכנס, כדאי להרגיש את זה. עשו את זה בעצמכם. תודה, מיכל יקירתי, וואי, שערי, אנחנו נחזור ביחד. ברור. אוקיי, פרסומות, ואנחנו מיד חוזרים. שערו איתנו, יהיה טוב מאוד. עדי זינגר גם תהיה פה, כדאי. חזרתם אלינו, ובאולפן כבר נמצאת השחקנית עדי זינגר עם הקטעים הכי חמים ברשת. מה נשמע, עדי? בסדר גמור, מה שלומך? כיף שאת פה ככה. התגעגעתי. גם אני, גם אני, זה עדי, זה עדי. אז מה, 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 מה קורה? מה, איך, איך, איך ברשת? חם עכשיו? חם מאוד, חם. כן? הבאתי לך סיפור ממש יפה על רופא שהוא היה מטפל בחולה קורונה, ולצערנו הוא חלה בעצמו בנגיף, והוא היה מורדם ומונשם. אבל אני רוצה להראות לך את הדבר הטוב והמרגש. כהרגלנו פותחים עם משהו מרגש. בדיוק. אז את קבלת הפנים המדהימה שעשו לו ברגע שהוא החלים. אז בואו... נראה את זה. בואו נראה. מרגש, מרגש, ממש ממש מדהים. ככה החולים מודים לו ומנשקים אותו. מרגש, זה באמת מרגש. ככה מודים, תראו כמה אנשים. כנראה שהוא באמת בן אדם מיוחד. מיוחד וטיפל כנראה בהמונים. בהמונים. נגע בהרבה אנשים, איזה יופי. באמת מרגש, אנחנו מתחילים עם דבר מרגש, זה תמיד כיף. נעבור לדברים לכלילים יותר. כן, כן. עכשיו השיח הקבוע זה סביב הבחירות בארצות הברית, וכולם מדברים על זה ומסקרים את זה. ברור. ואני ראיתי מישהו שכנראה היה רוצה שנפסיק לדבר על זה. באמת? אז כן, בוא. יש כזה? מסתבר שיש מישהו שהיה רוצה כנראה נשתוק. אבל הטראמפיזם, אתה צודק, נשאר והוא יהיה כאן. אוקיי, עכשיו בוא נתחיל באמת לדבר אולי, אולי, אולי על ג'ו ביידן. אנחנו נצטרך להתחיל מחדש. מה קרה? אנחנו נצטרך להתחיל מחדש. קפץ עליי חתול. הקלטנו את זה? בוא נשדר את זה. בוא נתחיל באמת לדבר. וואו, איזה, זה חזק. ראית מה זה? כן, כן, כן. אגב, גם אני, כאילו... מה זה? ראית? לא, לא ראיתי. היה פה חתול. היה פה חתול? לא ראית? לא, לא ראיתי. בוא נראה את זה בסלו מושן. הנה, בסלו מושן. אוי, אוי, אוי. אה? זורקים חתולים באולפנים ככה חופשי בכל מיני מקומות.
מדהים. זה קטע, איך פתאום נפל עליו חתול? זה כאילו, אתה אומר, איפה היה? לחתול קוראים זברה, שתדע, בין 8 חודשים, אם אני לא טועה. באמת? זה חתול של מישהו. הגיע לחצר משהו, איפה שהוא היה נמצא, הוא הגיע בקבוע לשם או משהו כזה, התנחל להם, ו... והחתול... ורצה להצטרף לשידור, או שיפסיקו לדבר על הבחירות. הוא נתן כתף לחתול. יאללה, מה יש לנו עוד? יש לנו עוד ביש מזל, מה קרה? כן, זהו, אני רוצה לספר שתראו שני סרטונים של... של אנשים שכנראה מזלם לא ממש שפר עליהם, מה שנקרא. אוקיי, בוא נראה. אז בואו תראו את זה. הלך היין, זה בארץ, נכון? כן, כן, זה בארץ. זה לא נעים. כן, אחד נכנס ביין והשני נכנס בקקטוס. וואו, וואו, וואו. כן, זה מישהו שהמשיך עם האופניים סטרייט. כן, נמצא בר, הבחור הזה. וואי, וואי, עשו לנו ספוילר. כן, רגע, רגע, רגע. רגע, בואו נראה. עשו לנו ספוילר. כן, נכון? בדיוק רציתי לציין שאנחנו בילדות שלנו, מי מאיתנו לא קפץ על חבל. קפץ על חבל בכיף, נכון? כן, אבל דבר כזה לא נראה לי שאף אחד מאיתנו ניסה. בואו תראו את זה. כזה, בואו נראה, זה כמה חבר'ה. זה כמה חבר'ה. מדהים, יאו, עדי. זה מה שנקרא שיתוף פעולה מקורה. איזה כיף. חבר'ה, צוות, יש לכם חבל, בואו נעשה איזה תרגול עכשיו, זה מה שאנחנו צריכים לעשות. הייתי צריכה להביא, תודה. זה הזמן, עדי, איזה יופי של דברים, תודה. כיף שאת פה, ושיהיה לנו גם זמן לעוף על עצמנו פה עם כל הדברים. תענוג. תפסיקו לזרוק חתולים גם באמצע שידורים. תודה רבה לעדי זינגר היקרה ולמיכל ינאי שהייתה פה איתנו, איזה כיף. מיי מדי, כדאי להזין, כדאי לכם, וגם להתאמן בחבל זה עושה פלאים. עדן הראל, מערכת את השדרן, מושיקו שטרן, מיד אחרינו תהיו עם שניהם מקסימים וזוהרים. מחר יהיה איתנו פה באולפן. אליארו סוליו, זוכה פרס אקו, מי שכתב שירים לאייל גולן, ולעומר אדם, ומירי מסיקה, ולרבים אחרים, הוא יהיה איתנו לשוחח, וגם נשמע אותו שר. ביום רביעי תהיה איתנו השרה לשוויון חברתי, מרב כהן, והרב יהיה איתנו ביום חמישי, למחרת, הרב אביחי קצין, תבואו לבושים כמו שצריך, אנחנו נהיה פה גם מחר, לילה טוב מאוד לכולכם. תענוג. אל תען כסיל כאיוולתו. אומרים את זה תמיד במובן של אל תתווכח עם טיפש, תן לו ללהג ולברבר, אל תתייחס. האם זו באמת הכוונה? הקטע המלא ממשלי כפיו הוא אל תען כסיל כאיוולתו, פן תשווה לו גם אתה. ענה כסיל כאיוולתו, פן יהיה חכם בעיניו. אז רגע, רגע, ענה או אל תענה? למה הכוונה? הכוונה היא שאם הוא סתם מעליב או מגדף, או אומר דברים שברור לכולם שהם שטויות, תתעלם. אל תרד לרמתו, אבל אם הוא רק משחק אותה חכם באמצעות עובדות ונימוקים שגויים, אז כן, תענה ותעמיד אותו על טעותו. אחרת יטעה ויתעה גם אחרים. יהיה אגרוי סחוכם בעיני עצמו ובעיניהם. הזמנת לי גט טקסי או אובר, חוכם? מה אתה אומר?